תשמע, גדי, בוא תשמע סיפור עכשיו. יש פילוג בחסידות גור. אני יודע ששנינו, לא רק אתה, לא מומחים גדולים, אבל קורה שם משהו. שזה הבאנו את ישראל כהן, ידיד התוכנית, המצוין. תודה. פרשן ברדיו קול ברמה. נכון. נכון, מה שלומך? בסדר, ברוך השם. איך היו החגים? הודו להשם, כן, טוב שהיה וטוב שנגמר. תגיד לי, מה, קם רב בחסידות ואומר, חברים, חסידה איתי להתראות עוזב? זה לא בדיוק. מה קרה? זה קצת יותר מורכב. אנחנו יודעים שבכלל החצרות החסידיות, מי שבאמת מכיר, מי שמעניין, זה הולך בדרך כלל בירושה. בחלק מהחצרות הבן הגדול הוא זה שיורש, בחלק מהחצרות זה מתחלק לעוד כמה שערי בנים ומתפצל. חסידות גור, החסידות הגדולה, העוצמתית, העשירה ביותר בישראל, לא התפלגה 160 שנה. עוד ממזרח אירופה, עוד מפולניה. וזה גם היה הסוד של ההצלחה שלה. ואפשר להגיד שאולי יש שם ממסד שהוא יותר, נקרא לזה, דיקטטורי במרכאות או שלא במרכאות, או יותר קשיח, יותר דורש, דורשני. אבל בסופו של דבר, החסידות הזאת קיבלה את המקום הראשון בעולם החסידי. אז ספר מה קרה. רגע, ופה אנחנו מדברים על משהו שקרה 23 שנה אחורה. נפטר האדמור מגור הקודם, שהוא דוד של האדמור הנוכחי. אבל בגלל שבחסידות גור החליטו לא להתפצל, אז זה הלך בזיגזג. זאת אומרת, הדוד, האחיין. ואז עוד פעם, זאת אומרת, זה הגיע בשיטת ריצ'רץ' כזאת. בשיטת ריצ'רץ' כזאת. והאדמור מגור הזה קיבל את הקדנציה. והבן דוד, הבן של האדמור הקודם, הרב שאול אלתר, שאול אלתר, שם בצד את הראש, נכנע למרותו של האדמור החדש. לא יודע אם לקרוא לזה נכנע, כי היה לו קצת... לפני כמה זמן האדמור החדש מוכתר? 23 שנה. 23 שנה, אז עכשיו הוא קם? ומאז שקט, מאז שקט, כן. אבל צריך לזכור שמאחורי הקלעים כל הזמן היה... תשמע, אני אתן לכם דוגמה, גדי, שהוא אוהב אינטלקט. אחד הוויכוחים... אתה רואה שאני לא אוהב אינטלקט? לא, חלילה, חלילה. אני מחמיא לגדי. גדי, אחד הוויכוחים הגדולים היה שהאדמור הקודם, הפני מנחם, האבא של הרב שאול אלתר, החליט ללמוד בעיון. עיון זה שיטה סיני ועוקר ערים, כן? אז יש סיני בקי ויש עוקר ערים שלומד, מעיין, מעמיק. זה יותר ליטאים, להתווכח. זה יותר ליטאים. וחסידות גור גם הייתה ככה, מעמיקה שיטת הפלפול, זה היה בפולניה. בא אדמור הנוכחי ואמר, לא, זה מרחיק את ה... זה יוצר אליטות וזה גם מרחיק את המוני הבחורים, והלך על שיטת פקיעות. ובעצם, הרב אלתר הרגיש שפוגעים במורשת של אבא שלו. הורידו את הרמה גם. כן, גם הורידו את הרמה, זה היה בדיחות את זה. ויכוח אחד, ועוד עשרות ויכוחים אידיאולוגיים ורוחנים. אבל מה קרה ישראל אחרי 23 שנה? ואז אחרי 23 שנה, זה קורה במהלך חג השמחת תורה הזה. זה מתחיל בקיץ האחרון. חסידות גור מבקשת להשתלט על כל מיני נכסים בארצות הברית, שלדבריהם הם שייכים להם. אבל הרב אלתר נתן שם גיבוי לצד השני לאופוזיציה. בוא נגיד ככה, היה כבר כמה תחנות שהרב אלתר היה יכול לקום וללכת, שדחקו אותו לפינה. הפעם משום מה זה התפוצץ, הוא נתן מכתב תמיכה לעסקן הזה בארצות הברית, וזה חימם את המערכת, את הממסד הגוראי, לא הזמינו אותו לחתונה. שזה אמירה, לא להזמין לחתונה. אבל תספר לנו בפועל מה זה אומר. בפועל מה זה אומר? כמה חסידים הולכים איתו? לא, זהו. צריך להגיד, כשאנחנו מדברים על חסידות גור, זה לא ויז'ניץ ולא צאנט ולא זה, לא על אלפים בודדים. מי שראה, הם הוציאו תמונות נדירות, אנחנו רואים את זה פה ברקע, תראה את האנגר הזה. זה מדובר על 12,000 חסידים שהיו בשמחת תורה. הפורשים הם 200, 300, אולי 500. וצריך לשים לב לסנקציות אדירות, גדי, ששמו על החסידות החדשה. מי שעובר, הלך לבית מדרש של הרב שאול אלתר, של מנהיג האופוזיציה, המנהיג החדש, מעיפים את הילדים שלו מהמוסדות. מפסיק לקבל ג'ובים. את כל ההטבות הגשמיות שיש, לא מעט בחסידות זו. אבל הרב שאול אלתר, יש נכסים? יש לו פרנסה? האדמור מגור הוא אחד העשירים בארץ. לרב שאול אלתר לא חסר כסף, אבל הוא לא אחד האנשים השירים, אבל יש לו הרבה מאוד מיליונרים. תגיד, על הפוליטיקה זה משפיע? על הפוליטיקה כן, זה זהו. ישפיע? איפה זה יכול להשפיע על הפוליטיקה? ליצמן, שהוא הנציג הבכיר של יהדות התורה, כאילו לצד גפני נגיד, אבל בסדר, מעמדו איתן בפני עצמו, מתמודד עד עכשיו עם בעיה אחת של כתבי אישום אולי עתידיים. פתאום באה צרה כזאת לפתחו, שזה בעצם כביכול מחליש את כוחו, כי כל העוצמה של חסידות גור הייתה באחדותה ובגודלה. אז גודלה לא כל כך נבדה. ליצמן הוא גור. אבל כן, הוא גור. גור. גור, הגור הרגיל, המיינסטרים, המקורי, המיינסטרים. לא רק זה, הוא ביחד עם האדמור מגור כבר צועד עוד לפני המינוי שלו. אבל זה לא שהם יעברו לגוש של גנץ עכשיו, הפורשים. לא, גנץ ולפיד מחוץ לסיפור, גם שלו וגם שלו וגם... אני אגיד לך, אתה, גדי, לקח את זה לפוליטיקה. אני רוצה לקחת לך לתהליכי עומק שקורים בחברה החרדית.
ישראל, יכול להיות שבעצם הדור הגדול, ראינו אתמול את ההלוויה של הרב קרלי, זיכרונו לברכה, שהעריות הגדולים הולכים לעולמם, והחברה החרדית אין יותר גדול דור, היא הולכת ומתפצלת, ופה זה עוד פיצול שמראה לאן החברה החרדית הולכת. זה מפתה לחשוב ככה, ואני לא הייתי שולל את זה לגמרי, אבל מצד שני, בוא תראה למשל כן את ההנהגה, למשל של הרב קניבסקי, וגם האדמור מגויה במקרה הזה של הבחירות. זאת אומרת, כל הזמן אמרו, הנה, הציבור החרדי נחלש וזולג למפלגות, לימינה ולליכוד, או אפילו לשמאל קצת, והנה לא, יהדות התורה שמרה על כוחה, נכון, ירדה במנדט בגלל משהו טכני, כאילו כמה עשרות קולות, ש"ס עלתה במנדטים. זאת אומרת שבסופו של דבר אנחנו כן רואים את הגיבוי הזה של הרבנים. אני חושב שפה קרה תהליך מתגלגל, ששני הצדדים לא חשבו שזה יקרה, יוביל לשם, ואם הם יכולים להחזיר את הגלגל, הם היו אולי עושים את זה, אבל זה קרה ויצא לדרך. ישראל כהן, פרשן פוליטי בכיר. כן, בכיר ביותר. בכיר ביותר, וידיד המחלקה והתוכנית. תודה רבה לך. ערב טוב.